מרגשת. טולינקה היקרה, נולדת בתקופת קציר החיטה, נולדת זהובה ויפה, צמחת כשיבולת בשדה זקופה, בהירה וגאה. את הינך הבכורה לשבט פויר הצעיר, ולך זכויות של בכורה יחד עם חובות. לנו כסבא וסבתא היה כיף לעקוב מקרוב אחר גידולך ולראות איך את לאט לאט פותחת את עלי הכותרת היפים שלך. בגיל 12 מסתיים פרק נוסף בחיים הצעירים ועוברים לתחילת שלב של חיים בוגרים. ואת נכנסת לשלב הזה עם עוד שינוי מאוד מאוד גדול, נסיעה שנה לנכר. אנחנו מקווים ומאחלים שעבורך יהיה שינוי זה בונה ומאתגר. טלאל שלנו, בזמן האחרון, כאשר היה צריך עזרה בבית, הושטת יד ביעילות ובחריצות. ובוודאי תצטרכי גם בדרך לגולה ובגולה לתת כתף לעזרה. והרי את, עם הרגישות האדירה שלך, תרגישי ותדעי מתי צריך לעזור. נכנסת את אלינו הביתה, תמיד בשקט בשקט, מוצאת לך את הפינה האהובה עלייך. לא מכבידה, רק רוצה קצת חום ואהבה מאיתנו. יושבת וקוראת בשקט או רואה טלוויזיה. לאחר זמן נותנת חיבוק חזק חזק ונעלמת. גם אנחנו נעבור שינוי בשנה הזו, שלא תבואי אלינו, אבל פנינו אלייך עתיד. והרי אנחנו יודעים ששנה עוברת כל כך מהר, ונקווה שנתראה במשך השנה.